אוקיי, אז ברכות לכל המתחמשים החדשים עם נשק ארוך, אם זה דרך המשטרה, אם זה דרך הצבא, אם בכל מיני דרכים. איך פורקים את הנשק? אז למי שלא מכיר, אני משה קוניקוב, בעשר שנים האחרונות מתעסק כל מה שקשור להדרכות של ירי ולחימה. והיום אני רוצה להסביר איך פורקים את הנשק. אז הרבה מהבעיות מהפליטות כדור מתרחשות בגלל חוסר תשומת לב, בגלל פשוט לא מתייחסים לנשק בצורה טובה ולא שמים לב. והרבה מהפליטות כדור קורות בזמן פריקה. אוקיי, אז איך פורקים את הנשק? קודם כל, קנה מול חומת מפגע. זה אומר מול משהו שאם נפלט כדור הוא לא עובר ולא חוזר. אוקיי, משהו שלא מחזיר נתזים. קיר של קרוון לצורך העניין זה לא רעיון טוב כי יכול לעבור קדימה. ולכן אתם רוצים לעשות מול אדמה או מול חומת מפגע במטווח. ואז מה שאתם רוצים לעשות, הוצאת מחסנית. אוקיי, מאוד מאוד חשוב. שבטעות אנשים פורקים ויש להם מחסנית בהכנס ולא שמים לב, בדיקה פיזית וויזואלית בבית המחסנית, דריכה נמרצת, אם היה כדור בפנים הוא נפלט החוצה, דריכה מבוקרת, מחזיק את הידית דריכה לאחור, מסתכל, בית בליעה, בית מחסנית, פני נוקר, מוודא שנקי, מחזיר את הידית דריכה קדימה, סוגר טריס, מוודא נצרה וזהו, הנשק פרוק ואתם יודעים שאין בו כדור, ככה מבצעים פריקה. מוזמנים לשתף את הסרטון הזה, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלנו, זה הזמן, תרשמו לערוץ, אנחנו בעזרת השם נעלה עוד המון סרטונים שקשורים לירי ולחימה, כולל עבודה עם נשק ארוך. מוזמנים לשתף את הסרטון, נשאיר את התגובות שלכם כאן למטה, נתראה בסרטונים הבאים, עד אז אני משה קוניקוב.